פעם שאלתי בשיעור, מי מהנמצאים בחדר הזה מאמין באמונה שלמה שקדוש ברוך הוא אוהב אותו? אז היו כמה שהרימו יד. אמרתי להם, תשמעו, בואו אני אגיד לכם מה צריך להיות כדי שתאמין באמונה שלמה. זאת אומרת, אם אתה מאמין באמונה שלמה שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אז צריכים להיות בך התנאים הבאים. תנאי ראשון, אתה לא מפחד מכלום. אתה לא מפחד מכלום. כלום לא מפחיד אותך. לא פרנסה, חרדה כלכלית. כמה אנשים חיים בחרדה כלכלית? איך אני אתחתן? איך אני אקנה בית? איך אני אקח? ואיך אני אקח? כשאתה יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אותך, אז אתה אין לך פחד. למה אין לך פחד? כי אתה באמת יודע, תשמע, אני בידיים הכי טובות בעולם. אין לי ספק שזה יסתדר. היה פה הכנסה ספר תורה. הכנסו ספר תורה חדש פה להיכל. הבחור שהתרים, התרים לספר תורה, מי שרוצה לקנות, הכנסה ספר תורה, מי שרוצה ככה, מי שרוצה ככה. זה בחור שכשהתחלנו לקנות את השטח, רצינו לקנות את השטח, הוא עזר לי בהתרמות. הוא היה בא לפה ליביע עומר, אומר, תתרמו לרב יגאל, תתרמו ליביע עומר, כדי שיוכל לבנות את הבניין. הוא אומר לי, הרב, אני חייב לספר לך. בהתחלה, הסתכלתי עליך ואמרתי, אתה חולם חלומות, בחיים לא תשיג את זה. הסתכלתי עליך וראיתי בך בן אדם שחולם חלומות. במציאות אתה לא חי במציאות. ואני אומר לך, אחי יקר שלי, זה בא רק ממקום אחד. כולם צוחקים עליי, היו מדברים עליכם אחרי הגב, היו באים אליי חברים שלי שאוהבים אותי, אומרים לי, הרב, תשמע, מדברים. כשאתה מחובר לבורא עולם, שיצחקו. אתה לא מפחד מכלום, אחי. כי אתה יודע שהוא אוהב אותך.